לעשות כמה מילים לפני ראש השונה, דברים שקשורים קצת לעבוד עס השם. אם למדנו היום בשיעור שבכל שנה ושנה בראש השנה מתחילים חיים חדשים, וזה הווי פח באפוף נשמס חיים, והבקשה הראשונה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שמזכירים ראש השונה, נעמדים ב-18 של מאירי, מה מבקשים? זוכרנו לחיים! זה הבקשה הראשונה. למה מבקשים דבר ראשון חיים? כי זה היסוד של ראש השונה, התהליך של ראש השונה בשעה השביעית נפח בו נשמה. בכל שנה מחדש, כותב הרב מבריסק בספר שלו, ראש השונה מתחילים את היצירה מחדש, נותנים חיים! זה דבר ראשון. נופח באפוב נשמס חיים. בא בן אדם, אומר לקדוש ברוך הוא, תשמע, מה שיש לי שלי. אני ברוך השם, בבנק יש $1,000,000, ברוך השם. דירה יש, ברוך השם. שני דירות הילדים גם יש, יש, ברוך השם. גם, ברוך השם, זה יש, ריבונו של עולם, בזה אל תיגע. זה כבר נתת לי, זה שלי. עכשיו אני אגיש לך רשימה חדשה לקראת תשע"א, ואני אגיד לך מה אני צריך עוד, תרשום. הוא מתחיל, אומר, ריבונו של עולם, קצת חיים, כבר אני מבקש לך את הכל, ריבונו של עולם, זוכרנו לחיים, מלך עובד בחיים, כותבנו, בחיים, אתה רוצה חיים, קיבלת. אתה יודע איזה סוג של חיים? יש אנשים שחיים, יש להם בלון על הגב, ויש להם צינור לבן כזה, מחובר פה באף, עם שנורקל מאחורה, הם חיים. בא כל שלושה ימים, בא טנדר של חמצן, ממלא לו את הבלון, הוא מעלה לה הביתה שלי מלוני, והוא יושן ככה. הוא חי! הוא אפילו מדבר בטלפון, אפילו נוסע לטיול, הוא חי, אומר ריבונו שלך, תגיד, זה חיים עם בלון, ריבונו, אני ביקשתי חיים עם בלון, אתה יכול ככה לסחוב, בקיץ לסחוב על עצמך בלון, אתה מת רק מהסחיבה הזאת. כמו שם אני מבקש ממך, מי חמוך אב הרחמים, זוכר יצורה לחיים ורחמים, ריבונו שלך, לא התכוונתי עם בלון, תבין ריבונו שלך, בחיים ורחמים. אתה רוצה בלי בלון? בסדר. אני אקח אותך למחלקות בבלינסון. יש שם אנשים בלי בלונים. בלי בלונים. אבל יש דברים אחרים, הם גם לא יכולים לזוז מהכיסא. הם יושבים בלי לזוז, הם חיים! בלי בלון, אבל הם לא יכולים לקום מהכיסא. זה חיים! אבל זה חיים ברחמים. אתה גומר את כל התפילה, מגיע למודים אנחנו לך, פתאום אתה מקבל אומץ. וכתוב לחיים טובים! כל בני בריתך, ריבונו של עולם, נגמר הבקשות על חיים ברחמים. אני מבקש חיים טובים. אני לא צריך להסביר לך מה זה חיים טובים. אתה רוצה שאני אסביר לך מה זה חיים טובים? אתה יודע יותר טוב ממני מה זה טוב. תפתח תחילת פרשת בחוקותיי, שם כתוב, אם תשמע בקול השם, כתוב שמה מה זה חיים טובים. גמרת את ה-18, נהיית מגיש בקשת סיוע. בספר חיים, ברכה ושלום. תרשום ריבונו של עולם, פרנסה טובה, גזרות טובות, ישועות, נחמות. לא אני לבד, לבד לא שווה לי כלום. ניזכר וניכתב, אנחנו! מי זה אנחנו? אני, המשפחה שלי, החברים שלי, הדודים שלי, כל עם. לא גמרנו, וכל עמך בית ישראל, לחיים טובים ולשלום. אולי ריבונו של עולם, לא הבנת מה אני מתכוון? חכה, אני רק אעשה עושה שלום. גמרת עושה שלום, יש רשימה של 44 בקשות. אבינו מלכנו, מלא עצמנו שובע, מלא ידינו מברכותיך. תראה מה זה, תרשום ריבונו של עולם. לפני 20 דקות ביקשת קצת אוויר. עכשיו אתה מבקש את כל שפע מהדרין שיש שלך. לא אכפת לך את יש גם מאחורה בלי קופונים. הכל שיש שלך, איזה רשימה של בקשות. מאיפה אתה מקבל כזה ביטחון? מה אתה מבקש? מאיפה אתה נוסר? בהתחלה ביקשת קצת אוויר, ביקשת אוויר. האמת היא שיש כזה מדרש. יש מדרש בתהילים, אני קצת אעשה אותו מצויר יותר. המדרש לא אומר את זה, שלא תחשבו לרגע שזה כתוב במדרש, אבל הנוסח מופיע במדרש. מעשה באדם אחד שדפק על דלת, נוקש על דלת, בקש מהבעל הבית, סליחה אדוני, יש לך אולי קצת מלח? מלח? מי לא ייתן מלח? אפילו אשתו של לוט, זאת לא נתנה מלח. מלח! כמה עולה? קילו עולה שקל. כמה? מוציא לו את המלח, את המלחייה, הוא מכניס את המלח, עומד ככה בדלת. סליחה, אומר לבעל הבית, מה זה? זה נראה כמו פרסומת של ש"ס. מה זה?
מה זה? אומר, סליחה אדוני, מה רצית שאני אעשה עם זה? מה, לא יודע, אתה ביקשת את זה, לא? רצית שאני אוכל מלח? אתה יודע, זה הורס את הכליות. תביא את זה עגבנייה, שיהיה לי איפה לפזר את זה. טוב, מה, הוא לא ייקח עגבנייה, כמה? 3 שקל קילו. לך תיתן לו עגבנייה. נכנס בפנים, מוציא לו עגבנייה גדולה, הוא מחזיק את העגבנייה ואת המלח. אומר, תגיד, מה נראה לך שאני צמחוני? אוכל עגבניות סתם כאמצע היום, מה אתה רוצה, זה תפוח? זה עגבנייה עם מלח, מה אתה רוצה שאני אעשה עם זה? נו, אז מה אתה רוצה? אומר, תביא איזה בגט. תדחוף איזה בגט. הוא נכנס בפנים, מביא לחמנייה מהפריזר, שם במיקרוגל דקה, מפשיר, מוציא לו, פותח לו. אומר, תגיד, עגבנייה? מה זה, סעודה מפסקת לפני תשעה באב? תשים איזה חביתה עם קצת חומוס, תמרח, יא קמצן. אומר המדרש, ממה הוא התחיל? מה הוא התחיל? מלח! יצא עם בגט, עם חביתה, עם חומוס, עם סלט, עם צ'יפסים דקים מלמעלה. התחיל ממלח! המדרש לוקח את זה לסדר הבקשה של דוד המלך. דוד המלך, רק ברוך הוא, אחת שאלתי, מה אני מבקש ממך? אחת שאלתי אותה אבקש, מה אני מבקש? שבתי בבית השם כל ימי חיי. אחרי שם, שבתי בבית השם, גמרת? שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם, השם לבקר בך, לא כי יתפנני בסדו, כל יסתירני בסדו. ביקשת אחת, הבאת 15, זאת השיטה. בקש מלח, תוציא בגט. זאת השיטה. מה כתוב פה? אתה בא מגיש רשימת בקשות. לפני שאתה מגיש רשימת בקשות, יש כלל. בתחילת ה-18 ביקשת חיים. ריבונו של עולם, תן לי חיים. עם בלון? לא. בכיסא גלגלים? לא. מה אתה רוצה? אני רוצה חיים טובים. אתה רוצה לדעת איזה? בספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה, גזרות טובות, ישועות נחמות. מה קרה? למה לא ביקשת על ההתחלה? היית בא על ההתחלה, אומר, מלך עוזר ומושיע ומגן. בספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה, גזרות טובות, ישועות נחמות, תתחיל על ההתחלה. היית דופק בדלת, אומר, תשמע, אני רוצה בגט עם צ'יפס, עם סלט, עם דר... טרח! מה אתה חושב? אני פה מסעדה? סגור את הדלת. הוא אמר לך, אדוני, יש לך קצת מלח? מלח! אני לא אתן מלח. אתה עומד עם דבא, אומר, ריבונו שלך, מה אתה רוצה שאני אעשה עם זה? חיים עם בלון? עזוב אותך, בלון תן להמיש רגז. אני רוצה לנשום עצמוני. רוצה לחיות חיים טובים. מאיפה זה מתחיל? מאיפה השורש? מה ההתחלה? השורש של היכולת לבקש מתחילה במודים אנחנו לך. כל מה שאתה נמצא באבות, אתה נמצא בהתחלה. על מה אתה מבקש? מי נתן לך רשות לבקש? מה הבסיס שלך לבקש? הגעת לסוף התפילה, התכופפת ואמרת, ריבונו של המודים אנחנו לך. שאתה הוא השם אלוקינו, אנחנו מודים שחייתנו וקיימתנו. מודים לך על נשמותינו המסורים בידיך. מודים לך על כל נשימה ונשימה. אתה יודע להודות, אתה יודע להגיד תודה רבה. אם אתה יודע להגיד תודה רבה, עכשיו אתה יכול לבקש. וכתוב לחיים טובים, אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו תבקש. אם אתה יודע להגיד תודה רבה, תבקש. הקדוש ברוך הוא אוהב לתת למי שיודע להגיד תודה. זה יסוד ראש השונה, לפני שניגשים. אנחנו נבוא ביום רביעי הבא, נתחיל עם רשימה של בקשות. תכתוב ותכתוב ותכתוב. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אכתוב, תגיד. שנת תש"ע, ברוך השם, עברה בסדר, נכון? פחות או יותר, בלי בלון. ברוך השם, הלכת לבד, נכון? יש קצת מינוס בבנק, נכון? נכון, היה לך קצת קשיים. אבל אתה נושם, ברוך השם, אתה חי, אתה לא מתחת לאדמה, לא סוחבים אותך עם אלונקה. כמה פעמים עמדת בצד בלי תפילה? בלי נשמת כל חי. ביום ראשון, 16:00, תפוס לך סידור, שב, תעשה חשבון נפש, עברו עליך 12 חודשים ו-25 ימים. ריבונו של עולם, עברתי כבר 11 חודשים, 25 ימים, עוד שנה, עוד מעט זה נגמר. אני רוצה להגיד לך, ריבונו של עולם, תודה רבה. לבד, בלי סדר תפילה, כדבר בן אל אביב, אבא, אני רוצה להגיד לך תודה. איזו שנה נתת לי, ברוך השם, זכיתי ללמוד, זכיתי להתייגע בתורה, נתת לי שכל להבין. אבינו אבא רחמן, אתה מודה לו, אבא, אתה אבא שלי, תרשה לי להגיד לך תודה. זה יסוד, אחרי שאתה אומר תודה, אתה יכול לבקש. אם ככה, אם זה היסוד,
אנחנו עוברים עכשיו לויפח באפוב נשמת חיים. הקדוש ברוך הוא מתחיל חיים חדשים, זה הויפח של ראש השונה. לפני שאתה הולך לבקש, דבר ראשון תגיד תודה. וכאן המקום להודות לקדוש ברוך הוא על כך שזכינו בסייעתא דשמיא שנה שלמה שיעורים, לחדש בתוירו בסייעתא דשמיא, להביא את דברי הראשונים והאחרונים והמפורשים, ללמוד ולהבין. הקדוש ברוך הוא יראה לנו נפלאות מתורתו, צריכים להגיד תודה רבה על זה שזיכנו לשבת וללמוד תורה, לשבת באוהלה של תורה, לשבת ולהתייגע בתורה שלו. אם אתה מודה, יש לך רשות לבקש. נודה לקדוש ברוך הוא נבקש, כמו שהוא נתן לנו את השנה הזאת, ייתן לנו הקדוש ברוך הוא גם את שנים הבאות, הבאות עלינו לטובה. שנזכה ללמוד בצפתא, בבריות גופה ונאורה מעליה, ונזכה כולנו להיכתב ולהיחתם בספרון של צדיקים גמורים, לשנת גאולה וישועה, ונזכה סוף סוף לשמוע כל שופרו של משיח צדקנו, במהרו ביומנו, אמן ואמן.